היי, שלום בנות, אני דינה, דולה דרום אמריקאית, מטפלת ברפלקסולוגיה, הדולה ברזילאית בישראל. אז אדבר איתכם על פחד בלידה. לצערי הרב, אנחנו גדלנו לשמוע תמיד אותו סיפור, לידה, כאבים, בכי, צעקות. מי שהיינו קטנות, רואים סרטים, מה רואים? בכי, צעקות. הציל, הציל, כואב לי, תביא מהר, מים מגבות, מים חמים ואיפה הרוגע של הלידה? לצערי הרב הגברים התערבו בזה. החליטו שאנחנו צריכות ללדת בבית יולדות, בית חולים, ולא כבר בבית, או במצב יותר ידידותי בשבילנו. אבל מה אנחנו עושים היום? עושות היום. אנחנו מעזירות לנו השליטה של הלידה לידיים שלנו. יש דולות, יש מיילדות רוחניות, יש בנות שמעזירות ועוזרות לנו להילחם לזכויות שלנו ושהלידות שלנו יהיו יותר טבעיות, יהיו יותר בשליטה שלנו.